ישנם כמה עזרית תצוגה מאוד חשובים שכדאי להכיר אותם בתוך הדרים וויבר עזרית תצוגה שנועדו במיוחד לעבודה עם שפת ה-CSS שימו לב אני פתחתי כאן קובץ אינטקסט מתוך האתר שביל ישראל שנמצא לכם בתוך תיקיית התרגול של הסקולי אם אנחנו ניגש לחלק העליון של המסמך יש לכם פה אייקון שנקרא באנגלית visual aids שימו לב שאני פותח אותו למעשה כל האפשרויות שאנחנו רואים כאן אלה הם אפשרויות שמשפיעות על התצוגה של כל האובייקטים שיש לנו בתוך האתר בתוך מצב design שימו לב אני הולך להתייחס לשלושת המצבים האלה שמתייחסים ל-CSS למרות שגם שאר הדברים אתם יכולים לקרוא ולהבין מה זה עושה לדוגמה האפשרות להציג גבולות של טבלאות, רוחב של טבלה, אובייקטים שהם אבסולוטיים כגון דיבים אבסולוטיים ושלושת האפשרויות של ה-CSS, ובואו נכיר אותם. קודם כל אפשרות ראשונה, זה נקרא CSS Layout Outlines. למעשה את כל האתר שלנו אנחנו בונים אותו בדיבים, למעשה הדיבים האלה הם הקופסאות של המבנה, של השלט של האתר שאנחנו בונים. בתוך מצב של הדיזיין, חשוב מאוד שה-CSS Layout Outlines יהיה דלוק, כי ברגע שאנחנו מדליקים את זה, אנחנו נוכל לראות שכל אותם הדיבים מסומנים בקו מקווקו. כך אנחנו יכולים להבין מה ואיפה, איך המבנה של האתר שלנו נראה. דבר נוסף שקיים בתוך ה-visual aids שקשור ל-css זה css layout box model. ה-box model למעשה זה אותה שיטת הבניית אתרים שנקראת css box model. כאשר הדבר המרכזי בתוך ה-css box model זה עבודה באמצעות שוליים חיצוניים שזה margin ושוליים פנימיים שזה padding. ואם אנחנו ניגש למשל לחלון בשביל ישראל, ואנחנו נסמן את כל הדיב div שמחזיק את כל הטקסט הזה, אנחנו ממש נוכל לראות שהוא כרגע סימן לי את כל הקופסה והיא מסומנת לכם בצבע כחול, אפשר לראות גם שיש איזשהו רווח, הרווח הזה שאנחנו יצרנו, כלומר השוליים הפנימיים האלה, זה רווח שניצר באמצעות פאדינג, עכשיו אני לא רואה שום אינדיקציה לפאדינג הזה, אם אני אלחץ ב-visual aids על css layout box model אנחנו נוכל לראות שנוצרו לנו קווים אלכסוניים בצבע אפור ככה אני יודע שיש לי פה פדינג דבר נוסף זה שאנחנו הולכים לראות אינדיקציה של השוליים החיצוניים שימו לב שאם אני אסמן את דיו מיין קונטנט שמחזיק בעצם את כל הדיוים האלה עכשיו אנחנו רואים קווים אלכסוניים שהם לכיוון ההפוך והם בצבע כחול וזה למעשה אינדיקציה של מרג'ין כלומר שוליים חיצוניים שימו לב אם אני אחזור שוב פעם לדיו הפנימי אנחנו נוכל לראות אלכסונים הפוכים ובצבע אפור ככה אני יודע שיש לנו פה שוליים פנימיים כך שאני חושב שה-CSS layout Box Model הוא דבר מאוד שימושי במקום ללכת ולהיכנס להגדרות של סגנון ולקרוא אותם אנחנו יכולים להבין במקום שיש פה איזה שהם שוליים יש פה עוד אופציה אחת נוספת שקשורה ל-CSS ונקראת CSS layout Backgrounds, וכשאנחנו מדליקים אותה למעשה בכל מקום שיש רקע הוא הולך לעשות איזושהי אינדיקציה של צבע אני פחות מוצא את זה שימושי, אבל בכל מקרה, כדי שתדעו שאם uh, אתם צריכים לחפש מקומות שבהם יש רכבים, זה דרך מצוינת לעשות את זה. So, אני אכבה את זה. יש פה עוד אופציה אחת נוספת שאנחנו לא מדברים עליה בקורס הזה, זה נקרא פלוג Grid Layout Guides. למעשה זה פיצ'ר חדש שנכנס בתוך ה-CS6. אפשרות בעצם לבנות דפים שהם ריספונסיביים, uh, כלומר מותאמים לכל סוגי הגדלים שקיימים היום בשוק הטכנולוגי, כלומר אם זה למחשב, אם זה לטאבלט וסמארטפון וכדומה אז אנחנו נכבה את זה יש עוד משהו אחד נוסף שקיים בדרים ושהרבה אנשים לא מכירים וזה האפשרות לייצר גיידים, כלומר קווי עזר אם אתם הולכים ל-view, לוחצים על rulers ולוחצים על show אנחנו למעשה מקבלים את הקווי עזר האלה כלומר אני יכול לגרור עכשיו קו עזר ממקום למקום, חייב לציין שהקווי האזר האלה מאוד מדויקים והם גם מראים לכם בדיוק את הרוחב שקיים ביניהם שימו לב אם אני אגור לפה אני יכול גם להוריד מלמעלה למטה יש פה איזשהו טרי קטן שאם אתם לוחצים על קונטרול אז אני ממש יכול לקבל את כל הגדלים תוך כדי שאני משחק עם הארבר שימו לב הקונטרול שלי כרגע לחוץ ככה אני יכול לראות את הגדלים האלה עכשיו הדבר היחידי שהוא באמת לפי דעתי יכול להיות מאוד בעייתי זה שהכל טוב ויפה ויש פה גיידים וקווי עזר מאוד משוכללים ונותנים לנו עזרה הבעיה הגדולה שהדיזיין זה עדיין תצוגה שהיא קצת בעייתית והיא לא תמיד מציגה בדיוק את מה שאנחנו בנינו בתוך האתר שלנו ולכן לפעמים כל הגיידים האלה שיצרתם הקווי עזר האלה יכולים פשוט להציג לכם נתונים שגויים כך שאני דווקא פחות משתמש בקווי עזר אלה, אבל היה לי חשוב להראות לכם שתדעו שזה קיים. בסרטון הבא אני הולך להראות לכם עוד פיצ'ר ממש מגניב, שבאמצעותו אנחנו יכולים לנווט בתוך הסגנות ה-CSS שלנו, בתוך ה-Dreamweaver, מבלי לחפש אותם באופן ידני.